היצר הרע עובד עלינו, ולצערנו הרב זה נשים עם כיפות על הראש, ואנשים עם ציציות בחוץ. אין להם לא תפילת שחרית, לא מנחה, לא ערבית, לא הולכים לשיעור התורה, לא קובעים איתי התורה, עיקר הכיפה על הראש והציציות, ואשריך שאתה הולך עם ציציות וכיפה. כל הכבוד, אני מצזיע לך. אבל במה אתה נמדד שאתה מבקש השם? במה אתה נמדד שאתה עבד השם? במה אתה נמדד? איפה מסירות נפש? איפה אלוקים אצלך בלב, באמת? הכל חשוב לך, הבחורה חשובה לך, להחליף את הרכב חשוב לך, פלזמה בחדר חשוב לך, לקנות את הסוני 5 חשוב לך, את הטימאקס החדשה 2023-2017, לעשות השכבות, דני הקפקזי חשוב לך, הכל חשוב לך. הכל חשוב, וזה בשביל זה אתה תילחם. הולך, עושה ספוט לאוטו מאחורה, גלגלי מגנזיום, גג נפתח, הוא לבד עם דיסק, חתך לבד הגג לבד. הם צוחקים לא סתם. אתם מבינים? רוצה שיהיה לו פוזה, שיהיה עניינים, חנות שחורים, שלא יראו, שלא יזהו אותו. מי אמר? איך? צבא עם ספרים, יש כאן עם טיפקס. לקח את המברשת ככה, צבא את הג'אנט, אבל... אמיתי, אחים יקרים, חשוב לך ככה אלוקים? איך אתה משקיע באוטו, איך אתה משקיע בזוגיות שלך, איך אתה משקיע בחיים שלך, איך אתה משקיע בדברים הגשמיים? למה אתה לא משקיע באלוקים? אחים יקרים, קחו, הזמן כבר הגיע, קחו מוסר מיעקב, קחו מוסר מיוסף. אלוקים, לבקש את אלוקים כל הזמן, לא משנה מה קורה איתי בחיים. אבא, אני רוצה אותך. אבא, יש שיעור תורה ביום ראשון באור יהודה, אני אומר, התהפך העולם, יום ראשון אני מגיע לשיעור. כן, אני אומר לכם, לא משנה, אני קובע עתים לתורה, זה השיעור שלי. סתם דוגמה, יום שלישי יש שיעור באיזה מקום, אני קובע, אני הולך ללמוד עם איזה עברך תורה. אני לא מפסיד, לא מפסיד. יש פה אנשים מגיעים מרחובות. מרחובות השיעור, פה מרחובות, הנה יושב פה יונתן, מרחובות. יש פה אדם מגיע מרמלה משיעור תורה. איזה כדרוג זה, אנשים באור יהודה שחיים פה ליד. בואו לשיעור תורה, לא בא לשיעור תורה. לא שהוא לא אוהב, לא... הוא לא רוצה לבוא. איזה כדרוג, מה אתה עושה? מפתח תקווה. אולי נשדך ביניהם בסוף. באים לשיעור, אשריכם, כל הכבוד. אבל תראו מה שפה אנשים. תעבור לשיעור תורה, תמשיכו לחזק שיעור התורה, תפיצו אלוקים, תפיצו יהדות, תפיצו את הקדוש ברוך הוא. תפציצו סרטונים. כמה שיותר אלוקים, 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 כמה שיותר אלוקים. דבר אלוקים, הכל זה אלוקים, הכל זה השם, אבא, אבא, אבא. לא אני, אני כלום, אני כלום. לא אני, כל אחד פה, שום דבר. כל זה אבא שבשמיים. היום אדם נמצא איתנו, מחר הוא לא פה. עוד 5 דקות חד שיום הוא לא פה. היום היה זמר, בן 41. היה בכוכב הבא, בכוכב נולד, בכוכב... זה אחד מהכוכבים. דום לב, נפטר. 41. 41, אחים, 41, איזה, 41, איזה פחד. לפני זה אתה יכול לרקוד ולשמוח ועניינים וסרטונים ואתה שמח, וחמש דקות אחר מכן מודעת אבל, לא נפטר. מישהו חושב פה הוא יישאר פה לנצח? אז תשכחו מזה, אחים יקרים. אני אומר, תשכחו, זה לא יקרה. משה רבנו לא נשאר, אברהם לא נשאר, לא יצחק ולא יעקב, כולם הלכו. אבל לפחות השאירו פה תורה, השאירו פה נאמנות. מה אנחנו נשאיר פה? אחים יקרים, אין לאף אחד פה, אין לאף אחד חותמת, אין לאף אחד, איך הם ביטוח, עושים אנשים עושים ביטוח חיים, ולאף אחד אין ביטוח חיים. ביטוח למוות יש לך. ביטוח לחיים לאף אחד אין. גם ביטוח לחיים זה לא בשבילך, זה בשביל אנשים אחרים שיהנו מזה, לא אתה. מי יכול לתת לך ביטוח חיים? כל יום עוד מצוות ועוד תורה ועוד מצוות ועוד תורה ועוד שכר ועוד דברים ועוד שיעורים ועוד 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 ועוד.